ודתיים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. יהודים וערבים, קיצונים ומתונים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. שליטים ונשלטים, גובי מיסים ומשרתים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. עשירים ועניים, מובטלים, עובדים זרים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. בוקר טוב עולם או מה שנשאר ממנו לא קלה היא אבל איפה בכלל דפק נמצא דרכנו סכנו על ראשנו ואנחנו מקבלים את זה לא מבטרים על זה מתמכרים לזה כולם רואים מה שקורה אבל שותקים ומתוך פחד כולם צועקים לא מפחדים אבל אם אני ארצה לומר שמשלמים לראשי ממשלה לשעבר את כל מה שהיה אפשר לחלק לכל מי שמובטל ומפוקר ושמחרבנים עלינו מהאוצר אני אגיד את זה אני אגיד את זה ואם אני ארצה לומר שיש פה יחס משפיל אנשים שאין פה כבוד מינימלי מקומים יותר מדי טיפשים ושכל מי שאלים צריך שיורידו לו את הזין כואב לשמוע את זה וואלה על הזין אני לא מחפש צרות אבל אם צרות מחפשות אותי אז שיבואו לגרבץ בין שערות הערבה שלי אני לא דופק חשבון פשוט מזיין לחשבון את הצורה הזאת התורה והאמת שלי והשכרה ימני ושמאלנים חילונים ודתיים איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה יהודים וערבים קיצונים ומתונים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה שליטים ונשלטים, גובי מיסים ומשרתים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה עשירים ועניים, מובטלים, עובדים זרים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה הוא עמיד אל הפוסט-טראומה הוא עמיד אל הפוסט-טראומה אני מתבייש שלא נותנים כבוד לעולים כולם בטוחים שהכל בסדר אחרי זה כולם מתפלאים מיליון דולר שמים על בית גולדה בשביל לעשות שיפוצים אין לכם בושה בזמן שחצי מדינה חצי מדינה מובטלים מאשימים אויבים מבחוץ אבל אוכלים אחד השני מי שלוקח אחריות קוראים לו פרייר זה לא אני עדיף לא לשמוע חדשות גם ככה לא נותנים לנו לחיות קורא עיתונים הופכים כהים אז אני מכניס את זה לשיר עיתון זורקים לפח שיר הוא גרפיטי על הקיר כמו הגרפיטי שמחקו מהקירות בכיכר רבין הכתובת תישאר למי שמחק יישאר עוד קיים ימני ושמאלנים חילונים ודתיים איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה יהודים וערבים קיצונים ומתונים איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה שליטים ונשלטים גובי מיסים ומשרתים איך קוראים לי? עשירים ועניים, מובטלים, עובדים זרים, איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. איך קוראים לי? הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. הוא עמיד אל הפוסט-טראומה. המהפכה לא תשודר בטלוויזיה. המהפכה לא תשודר בטלוויזיה גם אם תהיה כזאת הטלוויזיה תהפוך אותה לפיקציה המהפכה לא תתולבז בשידורים יא! על איזה מהפכה אתם מדברים? מהפכה של מותגים? של סמלים? פשוט יצעקו עכשיו שוברים את הכלים נגד מי? נגד שרים? אז נשרת שרים אחרים? אתם מסוגלים באמת להפוך ולא רק לומר שאתם הופכים? כל הגיבורים שלי יפכו מזמן לג'אנקים הברית שלהם מנופח שהם מזריקים מניות לפנקים מושכים כל היום באף אבקת שגאון גדלות שהם מסטולים מטריפים לאגו אתה יכול לפרפר לידם ולמות וכשזה גו ולבה ולבוסטה בעלות הם יצאו לשופינג ויקנו את הלב שלכם בקלות הם יודעים שאתם לא שמים זין אז מבחינתם אתם במבצע שר מודל לקופי רייטר תודה, סיסמה פתוצות העם צורח את הסיסמה לשר זה יותר ממציצה העם חולם, אני חולם על יקיצה